יום הדף י"ט, מתחילים בעזרת השם, דף י"ח עמוד ב', במשנה למטה. אומר הלל הזקן במסכת אבות, נותן לנו הוראה, הווי מתלמידיו של אהרן הכהן. לך, תהיה תלמיד של אהרן הכהן. איך אפשר להיות תלמיד של אהרן הכהן? איפה הוא מוסר שיעורים? אומר הלל, אתה לא חייב ללכת לשיעורים שלו באופן מיוחד, אלא תלך בדרכיו. תהיה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות מקרבן לתורה. ואם אנחנו רוצים להיות מתלמידיו של משה רבנו, גם כן אפשר לזכות להיות מהתלמידים שלו? בדף ד' למדנו שכשהכהן גדול, שבעה ימים לפני יום הכיפורים, היה בבית מקדש, התכונן לעבודה ביום הכיפורים, מסרו לו שני זקנים מתלמידיו של משה רבנו, כדי שילמדו אותו את כל העבודה. משה רבנו, תלמידים שלו. בסדר, אז כשהוא היה חי במדבר עוד היו לו תלמידים, אולי עוד כמה עשרות שנים אחר כך, אבל 200, 300, 400 שנה אחרי הסתלקותו של משה, איפה אפשר למצוא תלמידים של משה רבנו שיבואו וילמדו את הכהן הגדול ביום הכיפורים, ערב יום הכיפורים את סדר העבודה? אז הברייתה אומרת שם, לא, אתה לא צריך להיות תלמיד שלמד מפיו של משה רבנו, אלא אל תהיה צדוקי. אל תהיה אחד כזה שלוקח את הפסוקים של התורה ומסלף אותם כמו שאתה מבין. תלמד את התורה כמו שמי שהביא את התורה קיבל אותה ומסר אותה לעם ישראל, כמו משה רבנו, כמו המס... התורה שנמסרה מדור לדור, כמו חכמי ישראל איך שהם מבארים את דברי התורה. אם אתה אדם כזה, אתה נקרא מתלמידיו של משה רבנו. והיו שני זקנים מהסנהדרין, שהם נחשבים תלמידיו של משה רבנו, שלומדים את התורה על פי ההדרכה שלו, ואותם שני זקנים היו יושבים כל יום מהשבעת ימים ערב יום הכיפורים, והם למדים את הכול גדול את כל ההלכות ואת כל העניינים של העבודה ביום הכיפורים. בכל יום ויום מסרו, אומרת המשנה, זקני בית דין לזקני כהונה. היו לוקחים שני הזקנים האלה, מהסנהדרין, היו לוקחים את הכהן גדול לזקני כהונה. למה? כדי שהם ילמדו אותו איך עושים חפינה, איך מכניסים את שני הידיים, שני כפות הידיים, לתוך הסממנים של הקטורת הקטושים, המוכנים, ולוקחים מלוך אופניו ומכניסים בתוך כף כדי להכניס את זה אחרי זה לקודש הקודשים, להקטיר קטורת ביום הכיפורים. מה כל כך מסובך? אני חושב צריכים כל יום מתוך השבעה ימים לפני יום הכיפורים ללמד את הכהן להביא אותו לזקני הכהונה ושהם העלו לבית אבטינס שהם היו מ... בדרך כלל עושים את הקטורת, הם היו קודשים את הקטורת מערבבים את הסממנים של הקטורת אלא זאת הייתה עבודה מאוד מאוד קשה בדף מ"ז הגמרא אומרת שיש שלוש עבודות שהן העבודות הקשות שבמקדש אחד מהשלוש עבודות זה מלאכת חפינת הקטורת, למה? כי המיומנות כאן הייתה לקחת בדיוק מלוא חופניו, לשים בתוך כף, להכניס את הכף לתוך קודש הקודשים, ואז לשפוך מהכף את כל הגרגירים באופן מדויק, שלא יתפזר שום גרגיר, כל הקטורת תהיה מוקטרת על גבי הגחלים. זאת הייתה מלאכה מאוד מאוד קשה, אנחנו נראה בדף ז' והלאה, את כל הסדר הזה של הכתרת הקטורת בקודש הקודשים, שזה היה פעם בשנה. היה כל יום הקטרת קטורת פעמיים, אבל זה היה על מזבח הזהב. אה, מידה של חצי מנה בבוקר, מידה של חצי מנה בערב, היו עושים קטורת כל פעם במזבח הזהב בהיכל. אבל פה, שהיו לוקחים מלוך אופניים, מהסמני הקטורת ומכניסים לקודש הקודשים, ושם המקטירים, זה היה רק פעם בשנה, והמלאכה הזאת הייתה אחת מהמלאכות הקשות, כמו שאמרנו, שבמקדש, והיה צריך הכהן גדול כל יום ויום ללכת ללשכת בית אבטינס, כדי ללמוד מזקני הכהונה את, המלאכו, את המלאכה הזאת. היום האחרון, לפני יום הכיפורים, השביעוהו זקני בית דין שלא יתנהג כמו שהצדוקים נוהגים. לכן היה חשוב שייתנו לו שני תלמידים מתלמידיו של משה, ולא מהצדוקים, כדי שיעשה תקטורת כמו חכמי ישראל ולא כמו הצדוקים. מה ההבדל? חכמי ישראל טוענים שכשנכנסים לקודש הקודשים, נכנסים עם החטא של גחלים, ועם כף של הסממנים של הקטורת, מפזרים את הגחלים, ומעל זה שמים את הקטורת. זאת אומרת, שרק בקודש הקודשים שמים את הקטורת על גבי הגחלים. לעומת זאת, הצדוקים טוענים לו, לא. אתה כבר שם את הקטורת על גבי הגחלים עוד לפני שנכנסת לקודש הקודשים. אתה נכנס לקודש הקודשים כשהקטורת כבר נמצאת על הגחלים. זה לא כדעת חכמי ישראל. השביעו את הכהן גדול שינהג כמו דעת חכמי ישראל. תכף נראה בדיוק איך הייתה השבועה הזאת. אחרי שסיימו להשביע את הכהן גדול, עזבו, נפטרו והלכו להם. ואיך הם היו משביעים אותו? אמרו לו, אז זקני בית דין, אדוני, אישי כהן גדול, אנו שלוחי בית דין. אנחנו פה שני זקנים מזקני בית הדין, אנחנו שלוחים של כל הסנהדרין. ואתה שלוחנו ושליח בית דין. משביעים אנו עליך, במי ששיכן שמו בבית הזה, בקדוש ברוך הוא. מה השבועה? שלא תשנה דבר מכל מה שאמרנו לך. כשהוא היה שומע את השבועה הזאת, הוא היה כמובן מקבל את השבועה ונשבע, אבל מיד אחרי זה הוא היה פורש ובוכה בדמעות. מה חשדו אותי? שאני אצדוקי חלילה? מה פתאום? וגם הם, הזקני בית דין, גם היו פורשים ובוכים. איך אנחנו חושדים בן אדם כזה? כנראה שהוא צדיק, הוא עושה רושם של אדם צדיק, אבל ככה צריך להשביע אותו. מה אפשר לעשות? המצב כל כך קשה בעם ישראל, יש כל מיני פרצות, יש כאלה שרוצים לתקן את התורה, או לסכן את התורה, וחושבים שהם יעשו כל מיני רפורמות במרכאות, בתורה הקדושה שהיא מהקדוש ברוך הוא בעצמו. כמו שאף אחד לא חושב לעשות רפורמות בעיניים, או רפורמות באוזניים, או רפורמות בכל בריאה ובריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, כי לא יכול להיות יותר טוב מזה, ככה ודאי שאי אפשר לעשות רפורמות בתורה בעצמה, שהיא הבריאה הכי מובחרת של הקדוש ברוך הוא. ודאי שהיא לא יכולה להשתנות, וזאת התורה לא תהיה מוחלפת. אז בחור, מה אפשר לעשות? באמת יש כאלה שמנסים לשנות, וחייבים להשביע את הכהן גדול, שהוא לא יהיה מאלה. אבל ליל יום הכיפורים, הכהן גדול לא היה רוצה מים. היה צריך להיות ער כל הלילה. למרות שמחרת יש לו הרבה עבודה, אבל גם בליל יום הכיפורים היה צריך להיות ער. למה? חלילה, הוא, כי, בזמן שהוא יושן לא יראה קרי, שזה יטמא אותו. לכן, לא היה הולך לישון כל הלילה, כי הוא היה חייב להישאר טהור, הוא לא יכול לקחת אפילו סיכון אחד ממיליון שהוא לא יהיה טהור מחר, הוא היה חייב להישאר, להישאר ער כל הלילה, לשמור על עצמו. עכשיו, איך הוא יהיה ער כל הלילה? הם נותנים לו לתת דרשה. כל הלילה יושב ודורש. אז זה דווקא אם הוא יכול לדרוש, אם היה חכם, דורש. דבר הלכה כל הלילה, היה דורש. ואם לאו, אין לו מה להגיד. מה יגיד? אין לו מה להגיד. אז ישמע דרשה, יעשו לו שם מה שנקרא היום, בר בי רבד אחד יומא. יעשו לו יום שכולו תורה. תלמידי, יותר נכון, לילה, לילה שכולו תורה. כולל יום הכיפורים. תלמידי יחמים דורשים לפניו. ואם רגיל לקרות, אם הוא רגיל לקרוא פסוקים של תורה, נביאים וכתובים, קורא, ואם לאו, קוראים לפניו. ובמה קוראים לפניו? באיזה ספרים, שיש ספרים מעניינים שהוא יקשיב, בספר איוב, ובספר עזרא, ובספר דברי הימים, שזה דברים שמשכים את הלב, יגרמו לו להישאר ערני. מספר זכריה בן קבוטל, הוא אומר, אני בעצמי, שהייתי מחכמי המשנה, אני בעצמי זכיתי להיות בבית המקדש. רגליי דרכו במקום הקדוש הזה, ואני זכיתי בליל יום הכיפורים לקרוא לפני הכהן גדול, פעמים הרבה, קריתי לפניו בדניאל, כנראה שהוא שם לב שהכהן גדול נהנה לשמוע את הפסוקים של ספר דניאל. אומרת הגמרא מה שכבר למדנו במשנה, שהיו הזקני בית דין, לוקחים כל יום את הכהן גדול לזקני הכהונה, והיו בלשכת בית אבטינס, היו מביאים אותו ללשכה הזאת איפה שעושים את הסממנים של הקטורת. למה באמת הביאו אותו לשם? טענה, כדי ללמדו חפינה, ללמד אותו מלאכת החפינה, איך לוקחים בשני הכפות ידיים מתוך הקטורת, ומכניסים לתוך כף מיוחדת, ואז לוקחים לתוך הכף ושופכים חזרה לתוך מלוא חופניו, ואז מפזרים את הקטורת על גבי הגחלים בתוך קודש הקודשים. זאת הייתה מלאכה קשה מאוד במקדש, כמו שאמרנו, הגמרא מביאה את זה בדף מ"ז. אמר רב פפא, שתי לשכות היו לו לכהן הגדול באותם שבעה ימים לפני יום הכיפורים. אחת היא לשכת פרהדרין, זאת הלשכה ששם הוא היה ישן, ולשכה אחת לשכת בית אבטינס. בלשכה הזאת הוא היה לומד את המלאכה של החפינה, לחפון את הסממני הקטורת. לשכה אחת הייתה בצפון של האזהרה, והלשכה אחת הייתה בדרום של האזהרה. מה שלא ברור, האם בצפון היה לשכת בית אבטינס ואז בדרום לשכת פרדרין או הפוך. איך שהמסקנה של המפרשים, לפי הגמרא בסוף מביאה ראייה שלשכת פרדרין הייתה בדרום והגמרא דוחה את זה, איך שמסרטטים את בית המקדש בסופו של דבר לשכת פרהדרין הייתה בצד צפון ולשכת בית אבטינס היה בצד דרום של העזרה. אבל כאן הגמרא מנסה להוכיח שזה היה הפוך והגמרא תדחה את זה. קודם כל מנין לנו שהייתה לשכה אחת לכהן גדול בצד צפון ולשכה אחרת בצד דרום של העזרה. אז קודם כל מוכיחה הגמרא שהייתה לשכה אחת בצפון. מאיפה ההוכחה? ממשנה מסכת מידות. דתנן, כמה לשכות היו בכל העזרה של בית המקדש? שש לשכות היו באזהרה, שלוש לשכות היו בצד הצפוני, צפון, שלוש לשכות בדרום. קודם כל מפרטים את אותן לשכות שהיו בדרום. לשכת המלח, לשכת הפרווה, לשכת המדיחים, ומיד המשנה מבארת מה היו עושים בכל לשכה. לשכת המלח, ששם היו נותנים מלח לקורבן, שם היו שומרים את כל המלח בשביל למלוח את הקורבנות. לשכת הפרווה ששם היו מולכין אורות קודשים. מה זה לשכת הפרווה? מה זה השם הזה פרווה? זה אור, זה לא פרווה. פרווה זה שם של מכשף. מה קשור מכשף לבית המקדש? שהוא בנה את אותה הלשכה. זה ככה מסביר רבנו עובדיה מברטנורא. הרמב״ם כותב על אותו למה זה באמת נקראת על שמו, הוא גם מסכים שזה היה שם של מכשף, למה נקראת על שמו? שהוא חתר בתוך הקיר כי הוא רצה לראות את העבודה של הכהן ב... כשהוא היה עובד בלשכת בית הפרווה והוא נהרג שם. פירוש נוסף שמביא את תוספות יום טוב בשם הרש, אומר פרווה מלשון פרים. שהאורות של הפרים היו מאבדים בעל השקעה הזאת. היו מאבדים את האור. לפני שנדבר על הלשכת המדיחין, מציינת המשנה, ועל גגה של הלשכה הזאת, הייתה בית טבילה לכהן גדול ביום הכיפורים, שהכהן גדול ביום הכיפורים, חוץ מהטבילה הראשונה, כל הטבילות שהיה עושה בהמשך, זאת הייתה, עמיק, זה, זה היה במקווה הזה, שמעל הלשכות האלה. הלאה, לשכת המדיחין, למה היא נקראת כך? שם היו מדיחים את האיברים הפנימיים של הקורבנות, קרבי קודשי, כדי שיוכלו להקטיר את זה על גבי המזבח. ומשם היה מסיבה, מלשון סיבוב, היה מדרגות בצורה סיבובית, שהן מלמטה עד לגג, עולה לגג בית הפרווה, בשביל להגיע לגג של בית הפרווה. עד כאן המשנה פירטה את השלוש לשכות שהיו בדרום של האזהרה. בינתיים אין לנו עדיין את הלשכה של הכהן גדול פה. עכשיו נעבור ללשכות שהיו בצד צפון. ושלוש לשכות שבצפון, לשכת העץ, זאת הייתה לשכה של הכהן גדול, לשכת הגולה, לשכת הגזית. לשכת העץ, מה הכוונה? אמר רבי אל אליעזר בן יעקב, שכחתי מי הייתה משמשת הלשכה הזאת, אבל אבא שאול אומר, אני יודע מה הייתה הלשכה הזאת. לא, זאת הייתה לשכת כהן גדול. עכשיו, במסקנה זה לשכת פרהדרין. פר אבל uh, כאן הגמרא, תנסה בהתחלה להוכיח שזה, שאולי זה הלשכת בית אבטינס. בכל אופן, אנחנו כבר רואים שבצד צפון הייתה לשכה לכהן גדול. והלשכה הזאת, היא הייתה אחורי שתיהן. אחורי שתי הלשכות שתכף נראה שהיה לשכת הגזית ולשכת הגולה הם היו יותר... כשאתה מסתכל באזהרה המסקנה היא בסופו של דבר של לשכות האלה ש... זאת אומרת זה לשכות בצפון של לשכת העץ הייתה לשכת הפרעדרין אז נגיד לפי המסקנה אתה מסתכל לצד ימין ששם זה הצפון אתה רואה קודם כל שתי לשכות לשכת הגולה ולשכת הגזית שיושבים הסנהדרין ובכניסה ש... אחורית יותר, היה כניסה ללשכת פרהדרין. לשק... לפי המסקנה כמובן, שזה לשכת פרהדרין. כרגע אנחנו יודעים שזה לשכה לכהן גדול, לשכת העץ. הלאה, מה זה לשכת הגולה? למה היא נקראת לשכת הגולה? שם היה בור, בור של מים, שקראו עולי הגולה. לכן זה נקראת לשכת הגולה. זה היה בור מים עתיק. איך היו מוציאים משם מים? היה גלגל כזה, שעליו כנראה היה חבל, והיו מושכים את החבל על גבי הגלגל, וככה גוררים מים החוצה מתוך הבאר. והגלגל נתון עליו. וכל כך הרבה מים היה בלשכה הזאת, משם מספיקים מים לכל האזהרה. לשכה השלישית, לשכת הגזית. שם היה הסנהדרין של ישראל יושבת, ודנה את הייחוס של הכוהנים, דנה עם הכוהנים ראויים לעבוד, אם אין בהם מום וכדומה. ומי שחלילה נמצא בו פסול, היה לובש בגדים שחורים, ומתעטף. שחורים, ויצא והלך לו, הוא לא יכול לעבוד בבית המקדש, אז כן. ושלא נמצא בו פסול, היה לובש בגדי כהונה לבנים, מתעטף לבנים, ונכנס ומשמש בבית המקדש במרחב הכהנים. בכל אופן, לשכת העץ הייתה בצד הצפון, והיא הייתה לשכה של הכהן גדול. אז כבר יש לנו הוכחה על לשכה בצד צפון של הכהן גדול. עכשיו, מאיפה יש הוכחה שגם הייתה לשכה אחת בדרום? דתנן, משנה במסכת מידות. שבעה שערים היו באזהרה. כאן אנחנו לא מדברים על לשכות בינתיים, מדברים בינתיים על שערים. שערים של האזהרה שדרכם נכנסים לתוך האזהרה. שלושה שערים היו בצד, בצד צפון, ושלושה שערים היו בצד דרום, ועוד שער אחד, שהוא היה השער המרכזי, שהוא היה בצד מזרח. השערים שבדרום, שער אחד היה נקרא שער הדליקה. מבהרים שדרך אותו שער היו מכניסים את האש למערכה. אחרים אומרים שהם מכניסים דרכו עצים לאש של המערכה של גבי המזבח, לכן זה נקרא דליקה. שני לו שער הקורבן, או שער הבכורות יש גורסים, שדרכו היו מכניסים את כל הקורבנות, קודשים קלים, ששחיטתם בדרום, לא דווקא בצפון. שלישי לו שער המים, שדרכו היו מכניסים את הצלוחית של המים בחג הסוכות, מהשאיבה, יש שמחת בית השאיבה, משואבים מים בשביל לנסח מים על גבי המזבח. כל השנה היו מנסחים רק יין, בחג הסוכות היו מנסחים גם מים. בחג הסוכות הרי נידונים על מים, כמה מים יהיה השנה, ואם המים יהיו טובים והכול. אז היו מנסחים את היין לגבי המזבח. מאיפה הם מביאים את המים? דרך שער המים. אז אלה הם השערים שהיו בצד דרום. והשער שהיה במזרח, היה השער המפורסם, שער ניקנור, ובהמשך המסכת הגמרא תביא מעשה שלם. על ניסים מיוחדים שנעשו בשער נקנור בדף ל"ח עמוד א', בכל אופן זה היה השער הראשי שדרכו נכנסו לעזרה, והיו שני לשכות בשני הצדדים של שער נקנור. שתי לשכות היו לו שם, אחת בימינו של השער ואחת בשמאלו. בימינו היה אחת לשכת פנחס המלבש שהוא היה ממונה להלביש את הכוהנים בזמן של העבודה והיה לוקח מהם את הבגדים ושומר להם את הבגדים אחרי העבודה ובצד שמאל, אחת לשכת עושי חביטין. חביטין זה סוג של מנחה שהכהן גדול היה מביא כל יום. היה מביא עשירית העיפה שזה מידת נפח, חצי מזה, והיו עושים מזה מנחה, חצי מזה היו מקריבים בבוקר וחצי מזה היו מקריבים בערב. זה מנחה של הכהן גדול. אז היו מכינים את זה בלשכה הזאת, בצד צפון, בצד, בצד שמאל של השער הניקנור. הלאה. שדיברנו על השערים שבדרום ועל השער שבמזרח, עוברים לשערים שבצפון. שער ניצוץ, שהשער הזה בניין אכסדרה היה, זאת אומרת היו שני קירות ומעל זה היה, היה אה, קומה עליונה, ועלייה בנויה לו על גביו, ולמעלה שני כהנים שומרים מלמעלה, ולמטה לוויים היו שומרים מלמטה, זה היה שער אחד, ושלפנים השער הזה, לפנים ממנו היה החל. שזה היה מחוץ לעזרה, היה שטח בהר הבית שקרוב לעזרה, היה נקרא חיל. הלאה, שער השני, שני לא שער הקורבן. דרך השער הזה היו מכניסים את הקורבנות קודשי קודשים ששוחטים אותם דווקא בצפון, לכן היו מכניסים אותם בשער הצפוני. השער השלישי לא שער בית המוקד. שער בית המוקד, שם היה מדורה גדולה שהכוהנים מתחממים ב... באש הזה. הלאה, זה המשנה, מנינו את כל השערים. וטניה, חמש פעמים היה הכהן גדול טובל במהלך יום הכיפורים, חמש טבילות, ולפני כל טבילה ואחרי כל טבילה, או בסדר או אחר, לא משנה, בסופו של דבר זה היה יוצא עשרה קידושין, עשרה פעמים הוא היה נוטל ידיים ורגליים מהמים של הכיור, היה טובל כהן גדול בטבילות ומקדש בו ביום, בעשרה קידושין. וכולן, כל החמש טבילות, היה בקודש, בתוך האזהרה, על גג בית הפרווה שהייתה בנויה בתוך האזהרה. חוץ מהטבילה הראשונה שהכהן גדול טבל, כשהוא התחיל את העבודה ביום הכיפורים, חוץ מזו, שכל אדם שרוצה להיכנס לבית המקדש הרי צריך קודם כל לפני כן לטבול, הוא לא יכול לפני כן להיכנס לאזהרה, אפילו אם הוא טעור הוא צריך לפני כן לטבול. והטבילה הזאת צריכה להיות לא באזהרה, אלא מחוץ לאזהרה. אז גם הכהן גדול, הטבילה הראשונה שהוא היה עושה כשהוא בא לעבוד ביום הכיפורים בבית המקדש, הוא טבל במקום אחר. איפה היה טובל? פה צריך לשים לב מאוד חזק, כי תכף הגמרא תדון בעניין הזה, שהטבילה הזאת הייתה בחול על גבי שער המים. איפה היה שער המים? אמרנו שזה היה בצד דרום. הלשכות שבדרום, אחת מהלשכות היה שער המים. בשביל זה הבאנו את המשנה הזאת. שלישי לו לא שער המים בצד דרום. אז קודם כל אנחנו יודעים ששער המים היה בצד דרום, ושמעל זה היה מקווה, ובמקווה הזה הכהן גדול כל יום היה טובל. לא קשור ליום הכיפורים. יום הכיפורים היה טובל חמש טבילות על המקווה שהיה מעל גג בית הפרווה, אבל כל יום סתם לא ביום הכיפורים. בבוקר הוא היה טובל איפה? מעל גבי שער המים שזה היה בצד דרום, ומציין את הבראיתא, ובצד לשכתו הייתה. זאת אומרת שלכוהן גדול הייתה לשכה גם בצד דרום. אז יש לנו כאן שתי נתונים, שני נתונים שאנחנו לומדים פה מהמשנה, מהמשנה והברייטה שעכשיו קראנו, מצד הדרום. קודם כל אנחנו יודעים שהייתה לכהן גדול לשכה בצד דרום, ושנית כל אנחנו יודעים שגם המקווה שהוא היה טוב האל כל יום, לא ביום הכיפורים, כל יום היה גם כן בצד דרום. בסדר גמור. ממשיך רב פפא ואומר, אני כבר יודע שיש לשכה בצד צפון, כמו שאמרנו, לשכת העץ, אני יודע שהייתה לשכה בצד דרום. עכשיו, אני לא יודע איזה לשכה, אני יודע גם שהייתה לשכת פרדרין, ששם היה ישן הכהן גדול, ואני גם יודע שהייתה לשכת בתבתינס, ששם היה לומד את מעשה חפינת הקטורת. עכשיו, לא ידענה, היא לשכת פרהדרין בצפון ולשכת בתבתינס בדרום, או הפוך, לשכת בתבתינס בצפון ולשכת פרהדרין בדרום. ומסתברה, הוא, הוא מנסה בהתחלה לומר, ללשכת פרהדרין, שם הכהן גדול היה ישן, זה היה בדרום. אבל למה? כי הרי גם בצד דרום היה גם המקווה. כמו שאמרנו, מעל שער המים, מה היא מה? לפי זה, הוא מסתדר בצורה מאוד מעשית, שהוא היה יכול להסתדר יותר בקלות ככה, למה? הוא היה קם בבוקר מוקדם, כמובן, שבעה ימים לפני יום הכיפורים, צריך להיות רציני, מקדים וכאה, היה משקיע בבוקר ועומד במיטתו, ומסך את רגליו, דהיינו, היה עושה צרחה, ואומרים את זה בלשון של... לשון נקייה. ו... היה טובל, כי כל מי שמסך את רגליו, כל מי שמתפנה לצרכיו צריך לטבול לפני כן, לפני שהוא נכנס לעזרה. וטביל, איפה היה טובל? במקווה בצד דרום, אז כנראה הוא גם היה יושן בצד דרום, סמוך, היו עושים לו את זה בצורה יותר נוחה. הלשכה <אח> תהיה ליד המקווה שהוא יוכל ישר לטבול. ואז, במשך היום, על זקני בית דין היו לוקחים אותו ללשכת בית אבטינס, לצפון. ושם גמר ולמד את כל מעשי החפינה של הקטורת, ובמשך כל השבעת ימים, הרי היו עבודות מסוימות שהכהן גדול היה עושה כל השבעת ימים של ערב יום הכיפורים, אז הוא היה נכנס לבית המקדש, עטי לבית המקדש ועביד עבודה כלי יומה, כל היום, כדי להרגיל אותו בעבודה. לבעדי פעניה, לקראת הערב, מדוע לי, היו מזים עליו, הרי היו מזים עליו מהאפר פרה אדומה, כדי שיהיה בטוח טהור, והרי האפר פרה אדומה מטמאים את הטהורים. אז אם כן הוא היה נטמע, הוא היה צריך לטבול. עד... אז אחרי זה הוא היה הולך לצד דרום, כי בדרום היה לו את המקווה, עד ארזי לדרום וטביל, ונייך, שם הוא היה הולך לישון. כי גם שם הייתה הלשכה בצד דרום שהוא היה ישן. זה מסתדר מאוד טוב, בצורה נוחה, שהכוהן גדול, נוח לו שהמקווה שלו יהיה ליד איפה שהוא ישן. כאן בבוקר תובל. הוא קם בבוקר, טובל, הולך לישון לפני כן, טובל, מסתדר. אבל הודיעי היה אמורת לשכת פרדרין בצפון. אז הוא ישן בצפון והמקווה בדרום, תסביר לי איך הוא עושה את זה. מקדים וקיים מסך רגליו. קודם כל, כשהוא קם בבוקר הוא צריך להתפנות, הוא צריך לטבול אחרי זה. אז מה, איפה הוא יטבול? אין לו מקווה בצד צפון. אז היא לדרום ותביא. הולך לשם בשביל לטבול. ואז בדרום יש לו את לשכת בית אבטינס, גמיר מלאכת חפינה, הוא לומד שם את כל המלאכה של חפינה. באתי לבית המקדש, מגיע ועביד עבודה כולי יום, הכל היום. בערב, ליד אי לפנות ערב. מדוע לי מזים עליו מהאפר פרה אדומה ואז הוא נטמא, כי הוא צריך לטבול. אז הוא ילך לדרום, אז הדר עזי לדרום, עושה סיבוב שלם. הוא עכשיו אמור ללכת לישון. לא, ילך לפני כן עד לדרום, איפה שהייתה הלשכה שלו, עמד שם מעשה הקטורת, לפי איך שאנחנו אומרים עכשיו, ושם תביל, ובא עם מעדר ומייזל לצפון במנח. יצטרך לחזור שוב פעם ללשכה בתבתינת בשביל לנוח, אז מה אתה רוצה ממנו? הוא יושן בצד צפון, כל פעם כשצריך לטבול ירוץ עד לדרום מתארחת מתריכינן לכולהיים? אתה רוצה להטריח את הכהן גדול כל כך הרבה? אז אם כן רואים מפה לכאורה שלשכת פרדרין הייתה בדרום, ליד המקווה, קם בבוקר, טובל, לפני שהוא הולך לישון, טובל, לידו, המקווה ליד הלשכה, הכל בסדר. דוחה הגמרא בדיוק להפך. למה לא? למה שלא נטריח אותו? מטריכינן לית פי, מטריכים אותו עבודה קשה, שאם לא, שכל כך חשובה לו העבודה הזאת של יום הכיפורים, הוא כל כך, יהיה לו קשה, והוא יגיד, עזוב, אני לא רוצה לעשות את העבודה הזאת. תראה מה זה, לרוץ לפה, לחזור לשם, לרוץ לשם, לחזור לפה, אני בן אדם, זה לא כל הכוהנים הגדולים היו כל כך צעירים. למשוך את עצמו לפה, למשוך את עצמו לשם, זה עבודה קשה. יצדוק יהוא, אם הוא לא ירא שמיים, לפני שהוא בכלל מתחיל את העבודה, הוא יגיד, עזוב, אני לא רוצה את זה, לפרוש. אי נמי, גם אם הוא צדיק, הכוהן הגדול. עושה עבודה בראש, לוקח חלק בראש, בלי עין הרע, תראה איזה כבוד עושים לו ביציאתו בשלום מן הקודש, יכול להגיע מזה לגאווה. אז בשביל זה מטריחים אותו ומטריחים אותו ומטריחים אותו, שלא תזוח דעתו עליו, שלא ירגיש את עצמו בעננים, שלא ירגיש גאווה. אני אשאל אותך שאלה, מה אתה רוצה לומר שמחפשים לעשות לכהן גדול עבודה קלה? אי לוטי לא מה אחי, אם לא תרצה לומר שמחפשים להטריח אותו, אלא מה, מחפשים לעשות לו נוח. נבדינו לטוויו באדי אד אדי. תעשה לו את שתי הלשכות אחת ליד השנייה. למה באמת לשכה אחת בצפון ולשכה אחת בדרום? שים לו את שתי הלשכות באותו מקום. אי נמי, תזגלי בחדה, אתה יודע מה? <laughs> בשביל מה צריכים לך שתי לשכות? שישן בלשכת בית אבדינס, שם גם יהיה הלשכה שהוא ישן בה, מה צריכים לך על שתי לשכות? אתה יודע למה עשו לו שתי לשכות? דווקא כדי שיטרח. ילך אל הצפון, יחזור לדרום, יחזור לדרום ילך לבית מקדש, י יחזור... שיתרח, שיעשה תרחה, למה אם הוא לא רציני, שיעזוב, שלא יעבור. ואם הוא כן רציני, שלא יעבור לידי גאווה. למדנו שמשביעים את הכהן גדול לפני יום הכיפורים, תקנה בית הדין, משביעים אותו, אומרים לו, תשמע, אמרו לו, אישי כהן גדול, אדוני כהן הגדול, אנו שלוחי בית דין, שלחו אותנו אליך, ואתה שלוחנו ושלח בית דין. ואז הם היו משביעים אותו שלא ישנה משום דבר? רגע, רגע, לפני שמשביעים אותו, יש לי שאלה. הכהן גדול הוא שליח של זקני בית דין? הכהן גדול הוא שליח של בית הדין? הכהן גדול בכלל שליח של בני אדם? למתאה תאבי טיובתא דרבו נא בריד רבי יהושע? אולי נאמר שממשנה הזאת יש פרחה לדבריו של רבו נא בריד רבי יהושע? דאמר עבו נא ברית רב יהושע, אותם כהנים שמקריבים קורבנות, אנא כהנא, הם לא שלוחים לא של בית הדין ולא של עם ישראל, אלא שלוחי דרחמנה. נינהו, הם שלוחים של הקדוש ברוך הוא, ולא של בעל הקורבן. ויש לי לזה הוכחה. די המרת שלוחי דידן נינהו, אם תרצה לומר שהכהנים כשהם עושים את העבודה בבית המקדש, הם עושים את העבודה הזאת בשליחותנו, בשליח, בשליחות בעל הקורבן, אני יכול לשלוח שליח. את הכהן שאקריב בשבילי קורבנות? מה זה אומר שליח? במקום שאני אעשה, אני שולח אותך שתעשה במקומי. מאי כמידי וכי יש דבר, דענן, אנחנו לא מצינן למאבד. אנחנו לא יכולים לעשות. אני יכול להקריב קורבנות? זר הקרב יומת. אין דבר כזה אדם שהוא לא כהן שמקריב קורבנות. אז אני שולח את הכהן, תקריב בשבילי קורבנות? אז שלוחי דידן מצו אבדי, שליח שלי יכול לעשות משהו שאני בעצמי לא יכול לעשות? בוודאי שלא. ואם הכהן מקריב קורבנות, זה אומר שהוא שליח של הקדוש ברוך הוא. אבל כאן אומרים זקני בית דין לכהן גדול, אתה שלוחנו. כל מה שאתה עושה בבית המקדש אתה עושה בשליחותנו. אחורה זה סותר. עונה הגמרא לא, זה לא סותר. אחי כאמרי לי. זה מה שאומרים זקני בית הדין לכהן גדול. משביעין אנו עליך, אנחנו משביעים אותך. על דעתנו ועל דעת בית דין. מה פוש שאתה השליח שלנו? אתה השליח שלנו לשבועה. אנחנו, אנחנו משביעים אותך, תישבע כמו שאנחנו מבינים שזה נקרא השבועה. זאת אומרת, אם אתה נשבשת חכם מחכמי ישראל והולך לשמוע לחכמי ישראל ולא לצדוקים, זה על דעת זה שאתה עושה באמת מה שאנחנו מבינים. שנקרא דעת חכמי ישראל. אתה, ש... אתה נשבע על דעתנו, לא על דעת עצמך. אל תשבע לנו איזושהי שבועה שלנו זה יישמע שאתה הולך להיות נאמן, אבל אתה איכשהו מתפתל במילים, ואתה בעצם אומר את זה אחרת, בצורה שבאמת אתה לא מתכוון להיות נאמן לחכמי ישראל. כשהשביעו את הכהן גדול, אדם כזה יקר ונפלא, יראי שמיים, אל תתנהג כמו צדוקי. אז הוא כמובן היה פורש ובוכה, מה חושדים בדבר כזה? והם, גם הם היו פורשים ובוכים. למה הוא היה פורש ובוכה? שחשדו צדוקי. והם גם היו פורשים ובוכים, על מה? כי אולי הם חושדים באדם כשר. אמר רבי יהושע בן לוי, כל החושד בכשרים, אז לוקה בגופו. למה היו צריכים כל כך להשביע את הכהן גדול שלא יתנהג כמו הצדוקים? למה לא משביעים כל כהן? מה מיוחד דווקא בכהן הגדול ביום הכיפורים שהיה איזה משהו שחששו אם הוא צדוק כי אולי הוא יקלקל? כל כך למה? שלא יתקן מבחוץ, שלא יכין את הקטורת שאמורה להיות בקודש הקודשים, לא ישים הגחלי, מעל הגחלים את הקטורת כבר מחוץ לקודש הקודשים וככה יכניס לקודש הקודשים כדי איך שהצדוקים עושים, אלא קודם ישים את הקטורת בתוך כף, וישים את הגחלים בתוך המחתה, וייכנס לבית מקדש לתוך קודש הקודשים, כשהקטורת בנפרד והמחתה עם הגחלים בנפרד, ושם בקודש הקודשים ישים את הקטורת על גבי הגחלים, כמו שחכמי ישראל אומרים. סופרת הגמרא, תנו רבנן, מעשה בצדוקי אחד, שהצליח איכשהו להיות כהן גדול ביום הכיפורים, לצערנו, והוא הלך, עשה כמו הצדוקים. התקין תקטורת מבחוץ, שם את זה על גבי הגחלים בחוץ, וככה הכניס. ביציאתו מקודש הקודשים, היה שמח, שמחה גדולה שהוא הצליח לקלקל. פגש אותו אביו, פגע בו אביו, אמר לו, אני מבין למה אתה שמח, אבל אני חושב שאתה עשית שטעות, עשית שטות. בני, אף על פי שצדוק עמנו, ואנחנו דורשים את הפסוק, שבאמת צריכים לעשות את תקטורת בצורה כמו שאתה עשית עכשיו, שצריך לשים את ה... את הקטורת על גחלים מחוץ לקודש הקודשים וככה להיכנס, אבל מתיירים לנו מהפרושים, לכן אנחנו שומעים בכל החכמים. אז אמר לו בנו בהצטדקות ככה מעושה. כל ימיי הייתי מצטער על המקרא הזה. שהבנתי אותו בצורה שכתוב כי בענן אראה על הכפורת הבנתי שהכוונה היא שצריך עם הענן להיכנס אל הכפורת דהיינו שיהיה כבר ענן של קטורת מתי שאני נכנס אל הכפורת כשהכהן גדול נכנס לב, לבית הכפורת שזה קודש הקודשים להיכנס ככה עם הענן עם ה... כשהקטורת כבר מוקטרת על גבי הגחלים ויש כזה מין אה, ענן של עשן ככה יראה אל הכפורת מתי? אמרתי מתי יבוא לידי והקיימנו שאני החכם הגדול יותר, זאת אומרת, אני מבין יותר טוב ממשה רבנו, אני מבין יותר טוב מאהרון הכהן, אני מבין יותר טוב מכל חכמי ישראל שיכולים להחיות מתים, ויחיו מתים, אני מבין יותר טוב. מתי יבוא לידי אני הגאוותן המדופלם שמבין יותר טוב מכולם? מתי אני אקיים את הפסוק כמו שאני, החכמולוג הגדול, מבין? עכשיו בא לידי לא אקיימנו אהבה, תגיד, נו, מה, אתה לא, לא, לא נחנך נחת ממני? אמרו, לא היו ימים מועטים. עד שמת אותו צדוקי שכל כך עשה נזק לבית המקדש והוטל באשפה, לא נקבר אפילו, והיו תולעים יוצאים מחותמו, וזה היה העונש מה, מהשמיים על החוצפה של אותו צדוקי, רשע שכמותך, לעצמך אתה עושה עבירות, אבל למה כל עם ישראל צריכים לסבול? אז זה העונש. ויש אומרים, מה נראה לך? כל כך הרבה זמן לקח עד שהוא התפגר? מה פתאום? מיד ביציאתו מהעבודה ניגף. יצא רק בדרך יציאה. לי רבי חייא, פתאום שמעו כזה מן חבטה, כמין קול נשמע באזהרה שבה מלאך טרח חבטו על פיו, על פניו, הפיל אותו על הפנים. שלא תונו איך היה היום העבודה? על הפנים. הפילו אותו על הפנים. ונכנסו אחיו הכהני ומצאו סימן רושם ככף רגל של עגל בין כתפיו של אותו רשע וזה היה סימן שמלאך הוא זה שנתן לו את הביתה. מי אמר שלמלאכים יש רגל של צורה של עגל שנאמר ורגליהם רגל ישרה וכף רגליהם ככף רגל עגל ככה אומר הפסוק ביחזקאל במשנה סיפר uh, עדות מכלי ראשון אמר רבי זכריה בן כבותל, רגלי זכו לפסוע בתוך בית המקדש. הפה שלי זכה לומר פסוקים של תורה לכהן גדול בליל יום הכיפורים. ואני הייתי קורא לפניו בספר דניאל. אז הוא קראו לו רבי זכריה בן כבותל, עם ב' ו... מתנלה רב חנן בר רב, הלחייה בר רב, כמי דרב. אמר רבי חייה, אמר רבי זכריה בן כבותל, עם פה. אבל כשרב שמע את זה, איך שמלמדים את הבן שלו בית, עם שגיאה, מח מחבל רב בידי, רב היה משגיח כל הזמן איך, איך מלמדים את הבן שלו, חיה. אז הוא שמע את הטעות הזאת, מיד הוא אירע עם הידיים, עשה לו סימן של, עשה לו עם היד צורה של ב' או שעשה לו איזשהו סימן שידע שזה לא כפותל אלא כבותל. הוא לא אמר, אבל הוא רק סימן. שואלת הגמרא, למה הוא לא אמר? ונמלא מימר, שיגיד, אל תאמר כפותל, תאמר כבותל. עונה הגמרא, קריאת שמע, אבקר, הוא היה באמצע קריאת שמע. שאתה גמר, באמצע קריאת שמע, אז הוא בכלל לא היה יכול לסמן שום דבר. וכי אה הגבת משארי, וכי מותר לסמן סימונים באמצע קריאת שמע? ואמר רבי יצחק בר שמואל בר מרתא, הקורא את שמע, לא רק שלא ידבר באמצע קריאת שמע, אלא גם לא ירמוז בעיניו, ולא יקרוץ בשפתותיו, ולא יורה באצבעותיו, אלא יהיה כולו רק בקריאת שמע. וטניא רבי אלעזר בן אומר, הקורא את ובזמן קריאת שמע הוא, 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 הוא עושה דברים אחרים, מרמז בעיניו, מקרץ בשפתותיו, מראה באצבעו, מכבה את הפלאפון, מסתכל מי התקשר אליו, שולח הודעות, כן, כבשביל ההמחשה כמובן. איי, לא עלינו. עליו הכתוב אומר, לא יודע על מי אתה מדבר, אומר הקדוש ברוך הוא, לא יודע למי אתה מתפלל. לא אותי קראת יעקב, אתה לא, לא מתפלל אליי. אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, התפילה צריכה להיראות כמו שמתפללים למלך מלכי המלכים, קריאת שמע צריכה להיות קריאת שמע. לא לעשות סימונים ורמזים באמצע, תוך כדי קריאת שמע. אז איך יכול להיות שרב, תוך כדי קריאת שמע, הוא שומע איך המלמד של בנו מלמד אותו, כפותל, והוא מסמן לו לא להגיד כפותל, באמצע קריאת שמע מסמן. עונה הגמרא, לא קשה, זה לא סותר. תלוי באיזה חלק בקריאת שמע. הא, מתי אסור לרמוז? בפרק ראשון, פרשה ראשונה של קריאת שמע אסור לרמוז. והא, מי כי והיה עם שמוע, בפרק שני, אסור לדבר, אבל לרמוז מותר. הביאה הגמרא ברייתא, תנו רב� הפסוק אומר, קריאת שמע, ודיברת, בום. שבקריאת שמע מותר לדבר. מה פירוש? מותר לקרוא את המילים בפה. ואהבת את השם אלוקיך, ואז כולם שומעים איך שאתה קורא קריאת שמע. אבל בום ולא בתפילה. תפילת לחש, אסור להתפלל בקול, אלא בלחש. קריאת שמע אתה משמיע בקול. תפילת לחש אתה, אתה אומר בלחש, אתה לא מדבר, דיבור זה בקול. דרשה נוספת. ודיברת באם. בדברי תורה יש לך רשות לדבר, ולא בדברים אחרים, סגיחת ילדים, קלות ראש, לא לדבר דברים בטלים. יש פה רמז יפה, באם זה רמז גם לתורה שבכתב, תורה נביאים כתובים, וגם כל תורה שבעל פה. למה? האות ב' היא האות הראשונה של תורה שבכתב. בראשית ברא אלוקים, בראשית. ומם? זה האות הראשונה של תורה שבעל פה, ממתי, ממתי קוראים את שמה בערבית? זה המשנה הראשונה במסכת ברכות, במסכת הראשונה בש"ס. ודיברת בם, מדבר בדברי תורה. רב, רבי יחא אומר, ודיברת בם, עשה אותם קבע, דברי תורה, קריאת שמע, ואל תעשם ארעי, תעסוק בזה. אמר רבה, עשך שיחת חולין עובר במצוות עשה מדברי נביאים בספר קהלת. קודם כל מביאים מפסוק שנאמר ודיברת בם, מצוות עשה לדבר בדברי תורה, בם ולא בדברים אחרים. רבך אבי יעקב אמר עובר בלאו מצוות לא תעשה, זה מספר קהלת. שנאמר כל הדברים יגאים לא יוכל איש לדבר, אין לך רשות לדבר בסתם דברים שהם לא דברי תורה. המאירי כותב שזה לשון צחות. זה לא באמת לא תעשה, מצוות לא תעשה, כמובן שצריך להיזהר לא לדבר דברים בטלים. בפרט בזמנים שצריכים ללמוד תורה, בוודאי לא לדבר דברים בטלים. אלא אם כן, האדם חייב קצת לדבר בשביל הצורך, הבריאות, בשביל שהוא יהיה בן אדם בין האנשים, אבל להשתדל כמה שיותר למעט בדברים בטלים. אומרת המשנה, הרי הכהן גדול כל הלילה, ליל יום הכיפורים, היה צריך להיות ער. אם הוא ביקש להתנמנם, הוא כל כך עייף, כבר שבעה ימים הוא בבית מקדש, כל היום עובד קשה, הוא כמעט נרדם. פרחי כהונה, מקין לפניו באצבע צרדה. אומרים לו, ועושים עם האגודל והאצבע שסמוכה לה, או אצבע אחרת, לידה, עושים קול. וככה הוא מתעורר, אומרים לו, אדוני כהן גדול, אישי כהן גדול, אנחנו רואים שאתה כל כך עייף, יש לנו בשבילך עצה איך אתה תתעורר. עמוד, תטייל על הרצפה כדי שתתחיל ללכת לטייל קצת, כדי להתעורר, ואם זה לא מספיק, אפג אחת על הרצפה. תעשה לנו איזשהו... איזשהו מעשה של שחוק, הגמרא תגיד בדיוק מה. מעסיקין אותו עם הדברים האלה שלא ירדם עד שהגיע הזמן השחיטה. שחיטה של קורבן תמיד, של שחרית, עד הבוקר בקיצור. שואלת הגמרא, מה פירוש אצבע צרדה? מה היא הצד... צרדה? אמר רב יהודה, צרתה דדה. יש את האצבע אצבע, יש את הצרה של האצבע. ומה היא? גודל. מחבר את האצבע, יש את הגודל ואת האצבע שסמוכה, לה מחבר אותה מיחד, עושה כל. יש כאלה מבארים, זה עם האצבע שאחרי, זה האצבע האמה, אז הכל יוצא יותר חזק. מח רב הונא, רב הונא הראה איך עושים את האצבע הצרדה, ואזל קאלה בכולי ביריו, הכל יצא בכל בית המדרש, שמעו את הקול של האצבע צרדה הזו. ככה הוא היה מתעורר, הכהן גדול. אומרים לו, אישי כהן גדול, אפג אחת על הרצפה. אמרנו שהגמרא תבהר מה הכוונה. אמר רבי יצחק, על חדת, תראה לנו משהו חדש. מה זה? מה היא? האמרי לי, או היו אומרים לכהן גדול, אך ויקידה, תראה לנו איך שאתה עושה עכשיו קידה. לא פחות ולא יותר, הכהן הגדול או לחשוב היה נשכב על הרצפה, שהוא מחזיק את עצמו רק עם האגודלים שלו, עם האגודל. נועץ אותם ברצפה, מתכופף, מנשק את הרצפה על ידי שהוא עומד רק על האגודלים, לא על כל הכף יד וכף הרגל, רק על האגודלים, וככה הוא מתרומם ונעמד. זה דבר מאוד קשה. וזה היה מעיר אותו. וככה מעסיקים אותו עד שהגיע הזמן השחיטה, כדי שלא יישן. תנא, לא הם מעסיקים אותו לא בנבל ולא בכינור. בכל זאת, זה ליל יום הכיפורים, הוא מוקצה, זה... זה לא דבר שהוא לצורך, כנראה לצורך, לצורך בית המקדש, אלא בפה, היו שרים בפה. מה היו אומרים? איזה שיר? אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו, זה פסוק בתהילים. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא לא, לא יעזור לך, זאת אומרת, אם לא תעשה את העבודה שלך לשם שמיים, והקדוש ברוך הוא לא יהיה מרוצה מהעבודה שלך, שב עמלו בונה, בוניו בו, סתם מגיעים בבניין. זאת אומרת, כל... סתם מגיעים בעבודה. בשביל שיזכו להצלחה, צריך לכוון לשם שמיים. אדם מכוון לשם שמיים, תהיה לו הצלחה. מיקירי ירושלים, אנשים החשובים של ירושלים, לא היו ישנים כל הלילה. מה היה התפקיד שלהם? היו הולכים ללמוד תורה ליד הלשכה של הכהן גדול. כדי שישמע כהן גדול כל העברה של לימוד התורה, ולא תהיה שנח עוד תפתו והוא לא ירדם. ככה כל הלילה היו הרים. ולומדים תורה ביחד עם הכהן הגדול. תניה, אבא שאול אמר, היא השתרבן מנהג כזה בליל יום הכיפורים, להיות ערים וללמוד תורה. אף בגבולים מחוץ לבית המקדש היו עושים כן, זכר לבית המקדש. אלא, התחלה היו ערים כל הלילה, לומדים תורה. בהמשך, בזבזו את הזמן, בפסיל לא למדו, היו סתם ערים, שהיו חוטאים. היה גם יכול להגיע עניינים של פריצות והכל. אמר רבי יביא תימה, רב נחמא בר יצחק, תרגום איפה היו הגבולים, איפה היה מחוץ לבית המקדש, ששם ליל יום הכיפורים, היו מגיעים מזה שבזבזו סתם את הזמן, בסוף הגיעו לידי פריצות. זה היה נהרדה, שם זה היה. ואמר לי אליהו, אליהו הנביא, אמר לרב יהודה שהוא היה אח של רב סאללה החסיד, אחו אה דרב סאללה חסידה. אמר לו, אני רוצה לראות לך סוד גדול. אתם כל פעם שואלים, למה משיח לא מגיע? אמרי תוה, מהי לא עתי משיח? מה את מתפלים? רוצים שהמשיח יבוא, אתם ראויים לביאת המשיח? והעידנה, היום, יום עדי כיפור ההוא, נכון? היום זה יום כיפור, הוא קיבל גילוי אליהו הנביא בדיוק ביום כיפור, אני רוצה לספר לך, היום ביום כיפור, לא יאומן כי יסופר, ביום הכיפורים, יבעול כמה בטולטא בנהרדעה, נעשו כמה עבירות בעיר נהרדעה, אז מה הפלא שאליהו הנביא, שהמשיח עדיין לא הגיע? אז רב יהודה אמר, ככה? ביום הכיפורים דבר כזה קרה בנהרדיה? מה אמר הקדוש ברוך הוא? אמר לי, הקדוש ברוך הוא, מה יאמר? אז אליהו הנביא אמר לי, הקדוש ברוך הוא מלמד זכות על עם ישראל. הפסוק אומר, לפתח חטאת רובץ. אז כשאדם נולד כבר יש חטאת, שהעץ הרע רובץ ובא להחטיא את האדם מעל כורחו. והוא שואל אותו, רב יהודה, את אליהו הנביא, מה והשטן לא עבד היום? השטן מה יאמר? למה הוא לא מקטרג? אמר לי, שטן ביום עד הכיפור העלית לרשות עליה סטוני. ביום הכיפורים השטן אין לו רשות להגיד דברי שטנה לקטרג. ממאי? מאיפה אנחנו מוצאים שאין לשטן רשות לקטרג? אז קודם כל כליהו הנביא אמר, זה מספיק. אבל חוץ מזה, אמר המברחמה, יש לי לזה רמז נפלא. המילה השטן, ה, סין, ט, נון, זה בגימטריה, ה, חמש, סין, שלוש מאות, תת, תשע, נון עוד חמישים. סך הכל זה יוצא. תלת מעט ושיטין וארבעה הווי, 364. עכשיו, בימות החמה, יש 365 ימים, אבל הוא, יש לו רשות רק ל-364 ימים, שזה הגימטריה של השם שלו. תלת מעט ושיטין וארבעה יומי, 364 ימים בשנה, ימים בשנה, איתלי רשותא לאסטוני, יש לו רשות חלילה לקטרג. ביום הלכיפורי, ביום הכיפורים, שהוא היום ה-365, לט על לאסטוני. אין לשטן רשות לקטרג, אלא רק זכות יש לפני הקדוש ברוך הוא על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא חותם את עם ישראל לחיים טובים ולשלום, ועד כאן, דף י"ט.